אם אדם לקח פירורי לחם, עשה ממנו כדור, הוא לא בישל את זה, הוא לא בישל את זה חי, אז אם הלחם ניכר, ברכתו המוציא. אבל אם זה לא ניכר, ברכתו מוציא. אני רוצה לומר לגבי מצה. אם אדם לוקח מצה, עושה מזה איזשהו כדור, אבל הלחם ניכר, המצה ניכרת, ברכתו המוציא. אם המצה לא ניכרת, ברכתו מזונה. אבל מאידך, אם זה בושל במים חמים, או במרק, או אדם שלוקח מצות ומתגן אותם בביצים, לוקח חתיכות מצות, מתגן אותם עם ביצים בתוך מחווה, הברכה של המצות האלה תלוי אם יש בו שיעור כזית או אין בו שיעור כזית. אם לקח רבעים של מצה, כל רבע של מצה אין בו שיעור כזית, מצפה אותו בביצה ומתגן אותו בשמן, הברכה שלו מזונות. אבל אם הוא לוקח מצה שלמה שיש לה שיעור כזית, הוא מתגן אותה בשמן, ברכתה המוציא. שמן עמוק. צריך להיות שמן עמוק, אתה צודק, למה? במצה צריך שהבישול יחדור פנימה. במצה היא ירישה קצת, לא חודר. צריך שיהיה או שמן עמוק, או אפילו לא שמן עמוק, אבל זה יתבשל עם הביצה זמן מסוים, כמה דקות. כי הביצה נכנסת פנימה, והטעם של הביצה חודר פנימה לתוך המרקם של המצה. כן. אם אתה הופך את הזמן, כי זה שמן עמוק. כן, בסדר. אני מדגיש שלא ככה בהקפדה שמן. אני כמה הרבה ראיתי שאנשים תגנו מצות עם ביצה, והמצה בפנים לא השתנתה. נשארה, רק הביצה מבחוץ. אז כאילו אתה לוקח חביתה ומורח על מצה. כי יעלה על הדעת שבכזה מקרה תשתנה לו הברכה, נשאר המוציא. צריך לתת לזמן לעשות את שלו, זאת אומרת כמה דקות עם הביצה מטוגן, שהביצה מתרככת גם. צריך שהביצה תתרכך, לא תישאר קשה. שהביצה תשפיע על המרקם של המצה, ואז ברכת המזון. חייב להיות עם ביצה. השמן לא מספיק. לא מספיק. זה בדיוק מה שאמרתי, שמן לא מספיק משנה את המרקם בפנים. אם מרק, אתה לוקח מצה, שם במרק, אתה רואה שזה משתנה. מצה מתרככת, מתבשלת. אבל בשמן, נו. קצת אני מסתפק. מה, אם אתה שם על מרק ומושל, אתה מי מבשל את המצה? אתה שם פה... לא, אבל כדי לברך, ושם כדי לברך המוציא ימי מזונות, צריך שזה יהיה בכלי ראשון. אם המרק הוא בכלי שני, זה נשאר המוציא. זה התנאי. וזה תנאי. כך חז"ל אמרו. לכן, הגמרא במסכת ברכות אומרת, והנה טעם מצה מלקה, אבל דווקא בגלל שיש בישול שמבטל. אבל אם אין בישול, בישול לא מבשל, לא מבטל. מהו בישול? כלי ראשון. לכן, אם אדם לוקח מצה ושם אותה בתוך צלחת מרק, עדיין המצה הזו נשארת המוציא. כדי שהמצה תתקרב מזונות, צריך לשים אותה לא בצלחת מרק, אלא בסיר מרק. זה ההבדל. סיר מוגדר כלי ראשון, צלחת מוגדרת כלי שני. אפילו תשאל אותי בהסברה מה ההיגיון. כך חזר. גם אם הוא לא על האש? גם אם הוא לא. יד צולדת. יד צולדת, בדיוק. יד צולדת זה מספיק, כן. אז אני אדבר קצת בהלכות יום טוב. אדבר קצת בהלכות יום טוב. טוב. השבוע, בעזרת השם, יהיה לנו יום טוב ושבת. תמיד שואלים האם מותר להתרחץ לכבוד שבת. ביום שישי שחל יום טוב. אז התשובה היא ככה. אסור להתרחץ במקווה ציבורי, במים חמים הכוונה, במים מקווה ציבורי, בית מרחץ, ומותר להתרחץ באמבטיה הפרטית של האדם. זה שונה בהלכות שבת. בהלכות שבת, סימה שהיא קבע, מרן, מחמיר, שאסור לאדם לרחוץ גופו במים חמים שהוא חם ומערב שבת, בשבת עצמה, גזרה משום שמא יבוא לחמם, גזרת הבלנים. אבל ביום טוב, גזרת הבלנים לא נאמרה, אלא לגבי בית מרחץ ציבורי ולא אמבטיה פרטית. זו דעת מרן. אחינו האשכנזים מחמירים שגם ביום טוב אסור להם להתרחץ במים חמים שהוחמו מערב שבת ומערב יום טוב, אפילו באמבטיה פרטית. אבל אנחנו הספרדית מותר, הספרדים מותר לנו. אבל בבית מרחץ ציבורי אסור. מה לגבי טבילה במקווה לכבוד שבת? אז כבר זו אותה שאלה מפורסמת, שדנים עליה
האם זה נקרא גדר מצווה, לא נקרא גדר מצווה, לא. הרב כמה פעמים אמר לי, זה הלכה ואין מורים כן. אם יש כאלה שרוצים לטבול תפילה של הארי הקדוש לקבל תוספת הערת הקדושה, אם הם שומעים בקולך, תגיד להם שלא שווה להם לטבול במים חמים בשבת. אבל אם לא שומעים, הנח להם. אחינו החסידים, כולם טובלים בשבת בבוקר, במקווה חמה, לא פוחדים. טוב. פעם היה לי סיפור עם העוזר שהייתי, הרב עליו השלום ביקש ממני לדבר בבית הכנסת המרכזי במוצאי שבת ביזדי. לא הרגיש טוב. אז דיברתי על אסור רחיצה וכל זה. ובין היתר אמרתי שמי שטובל תפילה בשבת בבוקר, תפילה של הארי הקדוש שמקבל תוספת הערת הקדושה במים חמים, יצא שכרו והפסדו. הוא רוצה לעשות עניין ועובר על דברי חז"ל. מה זה שווה? טוב. שבוע, אותו שבוע, עמדתי בתור בחנות מרכזית ברב שפע, חנות סופר גדולה, עמד לפניי איזה אחד, לא הכרתי אותו, זקן ארוך עד טבורו, הוא מסתכל עליי, הוא עושה לי ככה תנועה ככה ביד, אומר לי, הרב כועס עליך, במבטא עיראקי, לא מצליח לעשות את זה טוב. מי זה הרב? מי כועס עליך? הוא אומר לי, אני החברותא של הרב כדורי. והוא שמע שאתה אמרת שלא לטבול במקווה של תפילה של הארי הקדוש והוא כועס עליך, למה אתה אומר דבר? אמרתי, אני אמרתי לא לטבול? הארי הקדוש היה טובל, באיזה מקווה היה טובל הארי הקדוש? מים קרים. הוא דיבר על מים חמים. אמרתי לא לטבול, לא בא לצאת נגד הארי הקדוש, מי אני ומה אני? בסך הכל אמרתי שיצא שכרו בהפסדו. אתה רוצה לעשות עניין מצד אחד ואתה עובר על דברי חז"ל מצד שני. טוב, קודם כל, לגבי יום טוב, זה לגבי מים חמים, מקווה, אבל לגבי רחיצה באמבטיה פרטית אין שום בעיה, מותר. אבל כל זה לגבי דוד שמש. דוד שמש אין בעיה להשתמש. אבל מה קורה אם אדם אין לו דוד שמש? יש הרבה אנשים, יש דירות פטנט, גרים בדירות חד קומתיות, אבל בערים המרכזיות היום בונים בניינים גבוהים, ובכלל לא מרשים היום לעשות דודי שמש למעלה. הם עושים חימום מרכזי של מים, או שהם עושים כמה שיטות. בעניינים גבוהים לא יכולים לשים דודי שמש על הגג. אז אין להם ברירה. הוא רוצה להתרחץ, יומיים בלי להתרחץ, קשה לו, לכבוד שבת. האם אפשר יהיה להתיר לו להתרחץ אם הוא ישים דוד בוילר עם שעון שבת? זו השאלה. דיינו. הוא יפעיל את הבוילר עם שעון שבת, אני מדגיש. יש היום... בתוך הקופסה של הבוילר שעון, קיבים, קיבים שעון בתוך הקופסה של הבוילר ומסדרים את השעה. ואז למשל, הוא רוצה להתרחץ בערב, ביום שישי בערב שבת, אחר הצהריים. אז הוא מקפיד שהבוילר לא יעבוד באותה שעה שהוא מתרחץ. למה? כי אם באותה שעה שהוא מתרחץ, הבוילר עובד, זה ברור שיש פה איסור דאורייתא. למה? יש גוף חימום שבוער. והוא מכניס מים צוננים. והמים הצוננים באים למטה, שם נמצא גוף החימום. המים הצוללים פוגשים בגוף החימום, זה בישול גמור. וגם לא רק בישול גמור, גם יש תרמוסטט. לפעמים יכול להיות מצב שאם הוא לא מתרחץ, התרמוסטט גרם לגוף החימום להפסיק מהפעולה שלו. ובדיוק כשאתה פותח את המים החמים, מכניס מים צוללים פנימה, אז אתה גורם להפעלה של התרמוסטט של גוף החימום. אז גם מלבד איסור בישול יש גם איסור הבערה. פשוט שאין בזה יותר. השאלה שלו היא כזו, אני סידרתי בשעון שבת שהיום, בזמן שהייתי בתפילה בבית הכנסת, הבוילר דולק. עכשיו הבוילר קבע, עכשיו יש לי מים חמים. אני רוצה להתרחץ, לכבוד שבת. האם מותר או אסור? בואו ננתח את הדברים. ברגע זה הבוילר לא דולק, גוף חימום לא עובד, אבל יש מים חמים בתוך המים. בוודאי יותר מיד צולדת. הדרגה של יד צולדת ברף התחתון זה 45 מעלות. יש איסור גמור. להכניס מים צוננים בתוך מים רותחים בכלי ראשון שיש בהם 45 מעלות. איזה איסור? בישול. נכון? אם אני לוקח טיפה של מים קרים וזורק לתוך כלי ראשון של מים חמים יותר מ-45 מעלות, הרי יש פה איסור בישול. איסור בישול גמור. עכשיו, הבוילר עצמו הוא כלי ראשון. היה בו גוף חימור. כלי ראשון. טמפרטורת המים יותר מ-45 מעלות. אם עכשיו אני פותח את המים החמים, נכנסים מים צוננים פנימה לתוך הבוילר,
והם מתבשלים. יש לנו פה איסור בישול. והאיסור בישול פה הוא איסור חמור, למה? כי זה נקרא תולדות האור. תולדות האור זה איסור בישול מהתורה. אבל דעקה שהיום זה יום טוב, אולי יום טוב יותר קל. הרי כולנו מבשלים קפה ותה, מים חמים, בישולים ביום טוב. מה תאמרו? כל מה שהותר לבשל לצורך אוכל נפש. אבל שלא לצורך אוכל נפש אסור. יש כלל בתלמוד, מתוך שהותר לצורך, הותר שלא לצורך, מותר לחמם מים, אפילו שלא לצורך אוכל נפש. אבל דווקא חז"ל התירו לחמם מים אפילו שלא לצורך אוכל נפש, דווקא פניו, ידיו ורגליו, אבל לא כל גופו. מה החילוף בין פניו, ידיו ורגליו ובין גופו? זה דבר השווה לכל נפש, וזה דבר שאינו שווה לכל נפש. אנשים ישאלו אותי היום, זה כן דבר השווה לכל נפש, נכון, יכול להיות, אבל כך חז"ל תקנו, כך חז"ל קברו שרחיצת כל גופו במים חמים, זה לא דבר השווה לכל נפש. לא כל יום אדם מתרחץ במים חמים, לא כל יום. פעם היו מתרחצים, פעם בשבועיים, פעם בשלושה שבוע. לא היה מצוי כל כך. פניו, ידיו ורגליו, זה דבר שהוא שכיח, והוא בהחלט נקרא הדבר השווה לכל נפש. אז אני חוזר, מה התורה התירה לך? לחמם מים או לבשל מים כדי להתרחץ, דווקא פניו, ידיו ורגליו, אבל לא כל גופו. המציאות לא השתנתה? מה? המציאות לא השתנתה? לא, אנחנו לא יכולים לשנות, אין לנו שום כוח לשנות את ההלכה הזו. אני יודע ש... המציאות השתנתה, אני מבין, אני מבין, מה לעשות? לגמרי יום טוב. אני מדבר ביום טוב. עכשיו אני מדבר ביום טוב, רק יום טוב אני מדבר, אני לא מדבר בשבת, כי בשבת אין לא קשור לאוכל נפש. אני מדבר רק ביום טוב. לא, בשבת אומר גם בסדר, אם שבוע היה משהו... לא. תולדות ההמה, לא תולדות השבת. כן, מדבר עכשיו על בוילר. לא, אבל פניו ידע ברגליו גם בשבת, לא? אני דיבר בבוילר? לא בוילר, ברגיל, גם בוילר. תות שמש? כן. מותר לרחוץ פניו ידע ברגליו. רק פניו. כי אין בזה גזירת הבלמים. פה אני לא מדבר על גזירת הבלמים. פה אני מדבר על לבשל מים ביום טוב בשביל לרחוץ פניו ידע ברגליו. לבשל מים ביום טוב. למשל, אדם... רוצה מים חמים, עכשיו קר בחוץ, רוצה מים חמים, לרחוץ פניו ידיו ורגליו במים חמים. אין לו מים חמים, מותר לו ביום טוב להדליק אש, כמובן מאש יש עצמה, להרתיח מים כדי לרחוץ פניו ידיו ורגליו. הוא מבשל, הוא עושה בישול, הוא עושה הבערה, אבל זה מותר בשביל פניו ידיו ורגליו. אבל מאידך, בשביל כל גופו יש בזה איסור. למה? כי זה לא דבר שווה לכל נפש. טוב, עד כאן פשוט. רגע, בתולדות חמה יהיה מותר כל גופו? תולדות חמה... יהיה מותר כל גופו באמבטיה פרטית, כי אין גזרת הבלמים, ביום טוב. לכן אמר, מי שיש לו דוד שמש, מותר לו להתרחץ כל גופו במים חמים של דוד שמש ביום טוב. זה פשוט. שבועל הכבוי. אבל שהמים התחלנו עם השם. דוד שמש, מה זה קשור לבועל הכבוי? דוד שמש, אני מקווה שהדברים שלי יובנו. שמיים חממו, שמש. לא, מה? יש כאלה שם שנכנסו עכשיו. שמש, שמש. אני מקווה ש... אבל שהמים... מה? שהמים התחממו עם השמש, לא שהמים התחממו גם עם החשמל, גם עם השמש. הרי הדוד שמש הוא גם מתחמם על ידי חשמל, גם על ידי שמש. טוב. בסדר. התשובה היא, זה כבר יותר מורכב מה שאתה שואל. מה קורה אם המים חממו גם על ידי זה וגם על ידי זה? למשל, אביא דוגמה. מתי זה מצוי? כאשר היה לו דוד שמש בערב החג, בערב החג היה יום מעונן, והוא הדליק בוילר. אחרי זה למחרת יצא שמש, יצא חמה מן הרתיקה ויש יום חם. פה יש לנו מים שהוחמו גם על ידי זה, גם על ידי זה. האם זה איסור בישול או לא? טוב, בסדר כבר יש מה לדון. יש מקום להתיר. מה, דוגמה למים, מה? בדרך כלל המים לא מחזיקים מעמד כמה שעות. מים שהוחמו על ידי דוד בוילר יחזיקו 10 שעות כדי לעצור את זה. פחות מזה, ירדו מהטמפרטורה של יד צולדת. בכלל, כל בוילר נורמלי מכוון על 60 מעלות מקסימום. אתה יודע את זה? בדרך כלל. כדי שלא יהיה פיצוץ בבוילר, אז יש תרמוסטט, ובדרך כלל מכוונים אותו על 60 מעלות. בדרך כלל. אז עכשיו נלקח, אם אני הדלקתי בוילר אתמול 3 שעות, והטמפרטורה המקסימלית הגיעה למקסימום שלו 60 מעלות, כמה זמן זה יחזיק עד 45 מעלות? כמה שעות? אחרי כמה שעות, הוא יורד קצת לאט, אז הוא יורד מתחת 45 מעלות.
ברגע שהוא יורד מתחת 45 מעלות, אין איסור בישול. דרך אגב, 45 מעלות זה טמפרטורה מאוד חמה בשביל רחיצה. אתם יודעים, היום יש אנשים שמשמור, שיש להם נחה בבית. אנשים שמטפלים בנחה בבית. והם חייבים מים חמים כל הזמן. ללחוץ אותו. הם חייבים בשבת. שלוש פעמים בשבת הם חייבים מים חמים. יום המעונן, מה הם יעשו? אין להם דוד שמש. יום מעונן, ויש הרבה ימים מעוננים בחורף. אז מה? זה בגלל חודש שיש פה... לא, אין בו סכנה. רחיצה, זה צריך עולה, אבל זה... טוב, אבל זה גוי, בטוח, יש לנו... אין גוי. שאלו אותי שאלה מעשית. אמא שואלת לגבי ילד, אין לה גוי. זה אנוס. מה עושים? אז יש פתרון. יש פתרון חשוב. שימו על הגז. מה גז? וואי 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 וואי, רק גז, רק זה חסר לנו, גז. גז זה כמה איסורים יש. יום שישי. מה? קודם כל, גז עובד, אין לו מיכל. אין לו מיכל איסור. גז עובד בשיטה ישירה. רגע שאתה פותח את המים החמים בגז, אתה פותח, אתה מוציא מה. לא מתכוון, אתה מתכוון על הפלטה. גז על הפלטה, על הפלטה התכוונת. טוב, אבל זה לא מספיק לרחיצה, ילד בן 10, 11. מעשים שהיו, אני מספר שאלה מעשית. יש פתרון טכני. מכון צומת, מצב בוילר מיוחד לאנשים שזקוקים לרחיצה בשבת, שלא יהיה בזה שום איסור בשבת. זה עולה, המכשיר עולה 1,700 שקל, ועוד התקנה כמה מאות שקלים מאינסטלטור, יש להם פתרון הלכתי מצוין. זה עובד בשיטה הזו. קודם כל, מעבירים אותו מצב שבת, מצב חול. אם זה מצב שבת, מצב חול, זה חוזר למצב בוילר רגיל. אתה לוחץ על הכפתור, מגיע למקסימום שלו. כשאתה מעביר אותו למצב שבת, הוא לא מגיע אלא לדרגה של 43 מעלות במים. כמו כן, יש שרבול מיוחד שעוטף את גוף החימום, עוטף אותו, מבודד אותו מהמים שחודרים פנימה, שלא יהיה מצב שהמים שחודרים פנימה ייגעו בגוף החימום. ואז, כשהטמפרטורה בבוילר מגיעה ל-43 מעלות, תרמוסט מפסיק את הפעולה של גוף החימום. כמו כן... אפשר להתיר, כן, אין שום בעיה, זה גלט, כן, כן, זה גלט, גלט כשר, זה לא צריך ליצור חולה. כמו כן, אין לו תרמוסטט שמפעיל, זאת אומרת, אם עכשיו זה יורד מ-43 מעלות, תגיד, ירד ל-32 מעלות, גוף חימום לא יעבור. גוף חימום עובד לפי זמנים קצובים, כל רבע שעה עובד, רבע שעה נכבה, רבע שעה עובד, רבע שעה נכבה. מה אם עובדים דחול? אין שום עובדים דחול. קיצור, חשבו על הכל. אז אפילו נגיד, עכשיו זה 40-40 מעלות. 43 מעלות הוא מפסיק לעבוד, כן? עכשיו אדם רוחץ כלים, אז הטמפרטורה יורדת. נכנסים מים צוללים, ואז הטמפרטורה יורדת, 40-35. אתה לא הפעלת את הגוף חימום, גוף חימום לא יעבוד. הוא עובד לפי זמנים קצובים. מה זה שונה משעון שבת? אמרתי שזה שונה. זה לא מדהים. זה רעיון מצוין. אמרתי, 1,700 שקל, לא הרבה, המכשיר. מלבישים אותו בתוך הדוד, ההתקנה עולה כמה מאות שקלים אצל אינסטלטור, פותר פתרון מצוין לאנשים שחייבים גם חמים בשבת, לחולים, לנחים, מרותקים למיטה, פותרים להם את הבעיה. עושים שהיו, אני עצמי התקשרתי אליהם והמלצתי על זה לאנשים. טוב, רעיון הוא שמשום זמן לא ירבח מביא ראיה חזקה מאוד, ש-45 מעלות זה הדרגה של יד צוללת. כי הרבנים לא יודעים. הרב ציון אמר 40, הרב אמר, עליו השלום, אמר, קריסו של תינוק נכוות ממנו. לא יודעים להגדיר, אני רוצה טמפרטורה, תגיד לי. אז הוא מצא ראייה מאוד חזקה, משחיטת הברווז. כבר כתוב, שאם אתה שוחט בעל חיים, אז הסכין לא נאסרת לבליעת אדם. אף על פי שבית השחיטה פותח. למה? כי זה לא יד צוללת. הרי לכאורה, אם בית השחיטה רותח, אז הסכין ששוחטים מתחממת מהשחיטה, ואז היא בולעת את הדם. לא, הגמרא אומרת שזה לא בולע. למה? כי זה לא יד צוללת. אז מה עשה שלום הזמן? לקח את הבעל חיים הטהור שיש לו דם הכי חם שיש. כל בעלי החיים. איזה בעל חיים יש לו את הדם הכי חם? זה ברווז. ברווז יש לו דם, פרה יש לה 25 מעלות, ברווז יש לו 43 מעלות טמפרטורת חום. בדק הרע, כששוחטים את הברווז, הטמפרטורה מגיעה ל-45 מעלות.
זה מה שכתוב, בית השחיטה רותח. השחיטה גורמת למקום להיות חם יותר. וכתוב על זה בגמרא, שזה לא נקרא יד צולדת, שהסכין לא בולה. הנה ראיה, ש-45 מעלות, זה לא יד צולדת. ראיה חזקה מאוד. מכאן ואילך אנחנו מחמירים. הרבי ציון אמר 40, אבל ראיה, כשאומרים ראיה כזו נפלאה, אז ככה מקובל היום, ש-45 זה הטמפרטורה. אז נכון צומת, לקחו טווח ביטחון, אמרו 43 מעלות. 43 מעלות זה, זה מים חמים, תדעו לכם, תנסו 43 מעלות על הגוף, יש אנשים שקשה להם לסבול את זה. תלוי מי, יש הרבה אנשים, אני למשל לא יכול לסבול 43 מעלות. הגוף שלנו 36. אז זה נפלא ביותר בשביל רחיצה, אבל אין בזה בישול. טוב, עכשיו נחזור לשאלה שלנו. האם מותר ויש דרך כלשהי, תמיד שואלים אותי את השאלה הזו, לגבי רחיצה ביום שישי, מי שאין לו דוד שמש, על ידי בוילר עם שעון שבת. התשובה היא ככה, יש מקום להתיר במקום צורך גדול. כאשר הוא עשה את השעון שבת של הבוילר, ובזמן שהוא מתרחץ, השעון שבת כבוי, דהיינו, ברגע זה הבוילר לא דולק, אבל הוא דלק היום. ומה הבעיה? ברגע שהבוילר דלק היום, המים התחממו על ידי בוילר. מים שהתחממו על ידי בוילר מוגדרים תולדות האור. ברגע שאני פותח את המים החמים למטה, נכנסים מים צוננים לתוך הבוילר ומתבשלים בכלי ראשון. מים צוננים נכנסים ומתבשלים בכלי ראשון. בעצם אני עושה פעולה של בישול בידיים, כמו שדמיינו רגע שיש לי פה כוס מים רותחים בכלי ראשון, ואני שופך מים קרים לתוך הכלי הראשון. יש לי מיכן חשמלי, שיש בו מים חמים רותחים בכלי ראשון, ואני שופך מים קרים לתוכו. כולם יודעים שהפעולה הזו היא איסור בישול דאורייתא. אתה לוקח מים צוננים ומכניס אותם לתוך כלי ראשון של מים חמים. זה בישול גמור מהתורה. זה מה שאדם עושה בבוילר. אלא מה? מה טענו? הוא לא מתכוון. זה ההבדל. כשאני שופך מים לתוך המיכן, אני מתכוון. אבל כשאני מכניס מים לתוך הבוילר, זה נעשה כבדרך אגב. אני לא התכוונתי לפעולה הזו. אני רק מוציא מים חמים. זה נקרא אינו מתכוון. אינו מתכוון, נכון, אבל זה פסיק רשא. זה הרי ודאי שזה קורה. אז זה גם אדם שלא מתכוון בפסיק רשב, חייב, פסיק רשב ולא יעמוד, חייב, לכן קשה להתיר. אבל יש צד להתיר משתי סיבות. זה נקרא פסיק רשב דלא ניחא לה. למה? אני מצידי לא צריך שיכנסו המים פנימה לתוך הבוילר. אם היה לי מנגנון שדואג להוציא רק את המים החמים מהדוד שמש, או מהבוילר, בוילר. בלי שיכנסו מים אחרים, זה היה מצוין. אלא שזה בלתי אפשרי. כי אם לא ייכנסו מים, לא ייצאו מים. נכון? זאת אומרת, אבל אני לא צריך שיכנסו מים ויתבשלו. זה פשוט נכנס בעל כורחי. זה נקרא פסיק רשת דלה ניחלה. פסיק רשת דלה ניחלה. מה? זה היינו אח, זה היינו אח. פסיק רשת דלה ניחלה. אסור או מותר? התשובה היא, אם זה מלאכה דאורייתא, זה אסור. אם זה מלאכה דרבנן, זה מותר. זה דעת הספרדים. אחרי האשכנזים מחמירים גם בפסיק רשת דלה ניחלה בדרבנן, שאסור. אבל אנחנו הספרדים מכירים יש הרבה רעיון ממרן. מה הבעיה שהתבשלו המים ביום טוב? מה? מה הבעיה שהתכנסו מים ביום טוב? יש, אמרתי כבר קודם. שהתבשלו, אז מה? אמרתי כבר קודם. אסור לבשל מים ביום טוב שלא לצורך פניו ידיו ורגליו. מה בסדר? בשביל פניו ידיו ורגליו יש לו 100 ליטר. הוא מבשל עכשיו לא בשביל פניו ידיו ורגליו, יש לו 120 ליטר. בישול צריך להיות רק בשביל פניו. ודאי, זה בדיוק העניין. אם יש 10 אנשים פניו ידיו ורגליו. 100%. ואם זה לא מספיק להם הבוילר הנוכחי, אז אתה צודק שמותר, אבל זה לא מצוי. למשל, שואלים אותי, האם מותר להשתמש, אני אעצור פה רגע, תעשו פסקה. תראו, האם מותר להשתמש ביום טוב בבר מים חמים? אתם יודעים מה הפירוש. מיכל שנמצא על גבי השיש, שמוציא מים חמים וקרים. כן? תמי 4. מה? לא, מתקן מים. תמי 4 אסור להשתמש בו מסיבה אחרת. למה? מה? א', מדליק נורה סגולה, הוא מדליק נורה סגולה, ב', השאיבה שלו היא שאיבה חשמלית. הוא לא מוציא בזרם מהלחץ,
אגב. כדי מוציא זרם על ידי כפתור מגע, שאתה מפעיל משאבה כדי להוציא את המים. זה מה שדבר על זה. תמי אבא אסור לגוע בו. אני מדבר על מכשיר שלא כמו התמי ארבע, שאין לו נורה על אולטרה סגול. נועם אחד. כן, נועם אחד מותר, מותר בשבת. אבל אני מדבר על נועם אחד שהוא לא הפעיל אותו על מצב שבת, למשל. שכח להפעיל אותו למצב שבת. הוא נמצא על מצב חול. האם מותר להשתמש בו עכשיו בשבת? בשבת מותר להשתמש בו למים קרים. אסור להשתמש בו למים החמים. אבל ביום טוב, יהיה מותר להשתמש בו גם למים החמים. כן, אני אסביר למה. אני אסביר למה. עכשיו, אני לוחץ על הכפתור, אני מוציא מים חמים. מה קורה? נכנסים מים קרים לתוך המיכל, ומתבשלים. כן, אבל כל המיכל הזה, אני צריך אותו, בשביל מה אני צריך אותו? בשביל לשתות מים. אז אני צריך מים לשתות. אבל לא צריך הכל. אם זה בסוף היום טוב. יש לי מכין קפה, ואני כבר, כל השאר אני לא אשתה. טוב, אז אתה אומר, אפילו יש לי, אבל אני אענה לך, אפילו אם יש לי, אבל אין לי דרך אחרת להוציא בלי שיכנסו מים. אז זו הצורה בשביל האוכל נפש, מה לעשות? אני עכשיו צריך כוס מים חמים, לשתות. ובשביל לשתות את הכוס מים החמים הזאת, אני חייב שיכנסו מים לתוך המיכל. אני חייב, כי בלי זה לא יהיה לי מים חמים. אז זה האוכל נפש. מותר לי לבשל. אם יש לי עוזר או גז, יש לי, אני יכול לבשל על הגז חמש דקות, אין לי זו, אני רוצה מהר, ויהיה מותר לי? שניהם אותו דבר. מה ההבדל בין גז? גז, אתה עושה אבערן, ואתה עושה בישול. פה אתה עושה אבערן, אתה לא עושה אבערן, אתה עושה רק בישול. וגם הבישול נעשה כבדרך אגב, זה אפילו יותר קל. לא רואה שום בעיה. מה? קודם כל, בסדר, קודם כל הוא לא מפעיל את התרמוסטט מיד באותו רגע, והתרמוסטט עובד אחרי כמה שניות, כשהטמפרטורה יורדת. וזה גם לא יורד בכוס הראשונה, זה יורד בכוס השנייה, לבדיקה שעשית. כן, זה לא קורה מיד, זה קורה אחרי זמן. הדלקה של אש ביום טוב זה איסור מוליד. כל הפוסקים אמרו, גרמה של מוליד מותר ביום טוב. דהיינו, מותר לי עכשיו לסדר שעון שבת, מותר לי לסדר שעון שבת ביום טוב, וללחוץ על הזיזים שהאור ידלק ביום טוב אני מדבר. אני מדבר עכשיו רק ביום טוב, רבותיי, שלא תתבלבלו עם שבת. יש לי שעון שבת שמסדר את התאורה, שכחתי לסדר שהוא ידליק לי את האור בעוד חצי שעה. אני רוצה אור בעוד חצי שעה. מותר לי לכתחילה ללחוץ על הזיז של השעון שבת, שהשעון שבת ידליק לי את האור בעוד חצי שעה. ביום טוב. למה? שאלה פשוטה. הדלקת אור או הבערה ביום טוב, מותרה שלא לצורך. אבל מה? חז"ל אמרו שאסור להדליק אור חדש. למה אסור להדליק אור חדש? שום איסור מוליד. זה איסור דרבנן. כל הפוסקים אמרו, אם עושים גרמה במוליד, מותר לכתחילה. מה זה גרמה במוליד? שההולדה לא תהיה לאלתר מיד שאני עושה את הפעולה, שההולדה תהיה אחרי כמה שניות. אני עושה פעולה, והתוצאה של האש שתיווצר תבוא אחרי כמה שניות. עוד שבת. גם אם הוא לוקח שתי כוסות, גם אם הוא לוקח שתי כוסות, הוא לא יודע מתי זה קורה. זה קורה אחרי זמן. זה בטוח יקרה. יכול להיות שזה קרה כבר קודם, יכול להיות שזה יקרה שם, זה גם ספק שזה יקרה שם. לא יודע מתי זה יקרה. לא יודע. זה גם גרמה. וזה גם לא מתכוון, יש פה כמה וכמה דברים. כל האיסור לעשות אש חדשה זה איסור מאוד קל, זה איסור מוליד. איסור מוליד הוא איסור קל מאוד, שאיסור מדרבנן. אבל בתוך שולחן לצורך, זה לא לצורך. אבל מותר להגיד זה פה ביום טוב. לא. אדם שאין לו, הוא רוצה לאכול, מה עשו? אסור. אסור. אפילו אין לו. לא יאכל? לא יאכל. רק מי שהכין ועשה כדי באי, ואין לו מה לאכול, ונכבה לו האש ואין לו לקחת ממישהו אחר, אז הפוסקים איתיו. למה? כי הוא הכין. אבל אחד שלא הכין, אמרו חז"ל, לא, למה לא הכנת? אני טורח ערב שבת, לא. למה לא הכנת? לא היה לו מה להכין, לא היה לו. למה הוא? הזדמן לו, הזדמן לו. למה לא היה לו? כי הוא בא מדרך רחוקה. כן. בא מהמדבר. כן. בסדר, הפרידה מדבר על המקרה הזה. בסדר, מקרה מאוד קיצוני. מקרה קיצוני מאוד, שהוא לא יכול היה להכין,
ולא בא קיצוני. בסדר? טוב. לכן אני חוזר. אמרנו פסיק ראשי. דלה ניחלה בדרבנן מותר, בדאורייתא אסור. וזו הסיבה שאנחנו הספרדים מותר לנו להשתמש בשבת בדוד שמש. הרי לכאורה, גם בדוד שמש יש פה בישול, אם תתבוננו. למה? אני פותח מים חמים. נכנסים מים צוללים פנימה לתוך הדוד, ומתבשלים. אבל למה זה מותר? התשובה היא, בישול בדוד שמש זה איסור דרבנן. למה זה איסור דרבנן? כי זה תולדות חמה. כל דבר שהחום שלו בא על ידי שמש, אם אני מבשל בחום שבא על ידי שמש, זה לא איסור דאורייתא, זה איסור דרבנן. כי מהתורה, כדי לבוא באיסור בישול מהתורה, זה רק בבישול במים חמים שהוחמו על ידי האור. זה הדין. אבל יש איסור לבשל במים שהוחמו על ידי השמש, אבל זה אסור מדרבנן. יוצא איפה? שאם אני פותח עכשיו את המים החמים של הדוד שמש, ואני גורם שיכנסו מים צוללים לתוך הדוד, המים הצוללים שיחסים לתוך הדוד מתבשלים בחום של הדוד שמש, אני עובר על איסור דרבנן של בישול ותולדות חמה. אבל זה איסור דרבנן. אז למה זה מותר? כי אני לא מתכוון לזה. אין לי כוונה להכניס מים פנימה. נכון, זה פסיק ראשי, אבל זה פסיק ראשי דלה ניחלה. אני לא צריך את זה. פסיק ראשי דלה ניחלה, באיסור דרבנן מותר. אבל הוא צריך את זה בשביל להמשיך להתקלח. לא, אז אני אענה. אם לא יהיה, הוא לא יוכל להמשיך להתקלח. למה הוא לא יוכל להמשיך? אם לא ייכנס עוד מים, הוא לא יצא. אה, כן, נכון, אני צריך שיכנסו מים. אבל אני לא צריך שיתחממו המים. זו הנקודה, זה ההבדל. אני צריך שיכנסו מים, אני מסכים איתך. אבל מצידי אם היה אפשר לבודד, לעשות הפרדה, להגיד שיכנסו מים ולא יתחממו, היה בשבילי טוב. אבל אי אפשר. אבל אי אפשר. אז זה נקרא, אם לא מתכוון לפסיק ראשי, דלה ניחלה. זה בדיוק ההגדרה פסיק ראשי. ניחלה, אבל למה לא ניחלה? ניחלה, הכוונה לא ניחלה בחימום. הוא לא צריך את החימום. אם באמת, אם באמת הוא מתכוון שהוא רוצה שיהיה לו מים לכולם והוא צריך שיכנסו מים לתוך הדוד כדי שיהיה מים לכולם, פה יש מקום לדוד. פה זה כבר לא פשוט, דקה. למה זה נקרא פסיק ראשי דניחלה? למשל, יש לו 150 ליטר בדוד ו-150 ליטר בדוד מספיק לרחצה של 3 אנשים, אבל הוא רוצה לראות שיש לו 10 בני בית, הוא רוצה שכולם יתרחצו. בשביל שכולם יתרחצו, צריך שיכנסו מים ויתחממו על ידי האור, על ידי השמש. אז עד הרב, יש לו עניין שיכנסו. פה כבר לא פשוט להתאים. באמת, אם תסתכלו בתשובה של... 43 מעלות מצידו. בתשובה של הרב, מה? מצידו שיהיה 43 מעלות, לא 45. לא ניחלה. אבל הוא לא ניחלה. 45 לא ניחלה. אה, זה מה שאתה אומר. הרב מבין זה... אז זה העניין. לא ניחלה, בישול. בסדר, גם זה אולי אפשר להגיד לו בכלל. טוב, בסדר. בסדר גמור. שתי מיני אנשים, הרב. יש אחד רוצה חום יותר גדול. לא. 43 מעלות זה ודאי מספיק לכולם. זה חום שמספיק לרחצה באופן מוחלט. זאת אומרת, היה מספיק לי 43, אתה צריך לעיין בזה. אני לא יודע, אני לא זוכר שהרב מזכיר את הסברה הזו. אני יודע שהרב מזכיר סברה של גרמה, בכוח כוחו, זה, אני סומך עליכם, אתה אומר, אני כנראה לא יודע מה אתה אומר. טוב, סברה, יש מקום להעיר בזה. בסדר? טוב. לכן אני רוצה לחזור... אתה אומר, תולדות האור גם ביום טוב מסורים, רק לרצת את זה הרגליים? כן, ודאי. זה גמרא מפורשת, בשולחן ערוך מפורש. אסור לאדם להרתיח מים ביום טוב בשביל רחיצת כל גופו. עכשיו, איזה איסור זה? זה החימום שחימרת כבר מערב שבת. מה? אם חימרת את זה כבר מערב, מערב חג. הכל יהיה... לא, אני דיברתי על לחמם ביום טוב עצמו. ואם זה מערב חג, אין בעיה. אין בעיה. הבעיה היא עכשיו, שאפילו שחיממת מערב חג, אבל ברגע שאתה עכשיו צורך את המים החמים, אתה מחמם ברגע זה מים קרים. אתה מחמם עכשיו. כן, אבל ברגע זה אתה מחמם מים קרים. אתה פותח. אתה פותח את המים קרים. וזה אין יותר. אין יותר לעשות את זה. גם אם קיביתי את הבוילר? גם אם קיביתי את הבוילר, בטח. המים עכשיו יותר מה... המים עכשיו הם יותר מ-45 מעלות. ברגע שאתה פותח את המים החמים, נכנסים מים צוננים, מתבשלים שם. כן. אבל התשובה היא ככה, הלכה למעשה, ביום טוב,
יש מקום להקל. מי שצריך יכול להקל אפילו בבוילר. בתנאי שהבוילר לא עובד. ואני אסביר למה. קודם כל, האם האיסור להרתיח מים לכבוד לרחיצת כל גופו במים חמים ביום טוב, זה איסור דאורייתא או איסור דרבנן? זה מחלוקת בפוסקים. הרמב״ם אמר כמוך שזה דרבנן. אבל התוספות במסכת ביצה כותבים שזה איסור דאורייתא ולומדים את זה מהפסוק, אשר יאכל לכל נפש. זה לא לכל נפש. לכל ולא למפונקים. אבל זה מחלוקת... יצא רחיצה שהיא למפונקים. זה לשון הגמרא. אומר תוספות, פה למדנו מדאורייתא שאסור להרתיח מים לרחיצה. הרמב״ם מבין שהגמרא הזו היא רק לימוד בעלמא ולא ממש פסוק מדאורייתא, וזה בגדר אסמכתא בעלמא. לפי שיטת הרמב״ם, הסברה היא סברה דרבנן, רק הסמיכו את זה על פסוק. אבל זה לא דאורייתא. דווקא מינה גדולה אם זה דאורייתא או דרבנן, לעניין האם מותר לי עכשיו להשתמש בבוילר, במים חמים של בוילר, כדי להתרחץ עכשיו. למה? כשאני עכשיו פותח את המים החמים, נכנסים מים צוננים, מתבשלים, וזה נקרא פסיק רשת, ולא ניחלה, כמו שבת, אני לא צריך את זה. אבל פסיק רשת לא ניחלה בדאורייתא אסור, בדרבנן מותר. השאלה היא עכשיו האם הבישול הזה הוא, האם האיסור בישול הזה לצורך רחיצה, מוגדר כאיסור דאורייתא או איסור דרבנן? מחלוקת הרמב"ם והתוספות. ובשעת הדחק, במקום צורך גדול, אפשר להקל לסמוך על הרמב"ם. אפשר לצרף סברה נוספת לעתיד, והיא, מי שיתבונן קצת במנגנון של הדוד שמש והבוילר, יראה שזה בכלל לא פשוט שיש פה בישול. ואני אסביר למה. הבוילר בדרך כלל נמצא במצב של עמידה, לא במצב של שכיבה. הגוף חימום נמצא למטה, וברגע שהגוף חימום נכבה, המים החמים עולים למעלה, והמים הקרים יותר נמצאים למטה. ולכן, היציאה של המים מהבוילר תמיד היא מלמעלה. והכניסה של המים החמים תמיד, המים הקרים, היא תמיד למטה. אז ככה זה עובד בבוילר שהוא גם דוד שמש. עכשיו, אם כך, אם היה לנו עכשיו איזה בוילר שהייתי מסתכל עליו ממחוץ, והייתי רואה אותו שקוף, והייתי רואה ככה. המים הקרים, צבע כחול. מים חמים, צבע אדום. אז הייתי רואה מלמטה עם התגוונות של המים. מלמטה המים מתחילים להיות כחול סגול, אחר כך ורוד, אחר כך אדום קצת, אחר כך אדום מאוד. החלק העליון היה מים חמים, הרבה יותר מהחלק התחתון. זה הטבע. עכשיו, אם ככה יוצא דבר מעניין. כשנכנסים מים צוננים, אז נגיד עכשיו יש 50 מעלות בבוילר. 50 מעלות זה בישול. אבל אם יש 50 מעלות בבוילר, למטה אין 50 מעלות. למטה יש פחות. יכול להיות שיש פחות מ-45 מעלות למטה, במקום שנפגשים המים הקרים עם המים החמים. מה הבעיה? הבעיה שברגע שאני מכניס מים צוננים למטה, הוא דוחף את המים העליונים עוד. והמים העליונים, שהיו במצב מגע עם המים מעליהם, אז הם מתערבבים, ושוב נוצר בישול למעלה בין 45 ל-46 וכו'. אבל זה נקרא בלשון חכמים, כוח כוחו. כוח כוחו, זה נקרא כוח של כוחו. מה זה כוח כוחו? אם אני עכשיו זורק אבן ומדליק מתג של חשמל, זה איסור גמור. אתם יודעים את זה? זורק אבן, ועל ידי זריקת האבן שלי, המתג של החשמל נדלק בשבת, זה איסור גמור. אבל יש מקרה אחר. אני זורק אבן, האבן פגעה באבן אחרת, והאבן האחרת הדליקה מתג. זה נקרא כוח כוחו. זה איסור קל מאוד. יש אומרים שאפילו לא צריך לעשות עליו תשובה, נגיד. הרדב"ז כותב בתשובה שמותר לזרוק מים מתוך ביב, שהביב סתום, והמים עולים על גדותיהם ונשפכים לרשות הרבים. לכאורה אני שופך מים לרשות הרבים. אומר, לא, זה כוח כוחו. אני שופך מים לתוך הרבים. על ידי שפיכת המים לתוך רבים, זה מין, כן, יוצאים המים החוצה לתוך רשות הרבים, זה נקרא כוח כוחו. לכן נראה שפה אצלנו, זה גם נקרא כוח כוחו. לכן זו סיבה נוספת להתיר. למה? אני פותח למטה את המים, אני פותח למטה את המים החמים. פותח למטה את המים החמים. באופן אוטומטי, ברגע שאני פותח את המים החמים, נכנסים מים מלמעלה בצינור ונדחפים לתוך הבוילר. אבל זה ידוע. אז מה? והם דוחפים את המים האחרים, מים דוחפים מים, מים דוחפים מים, עד שזה מגיע למצב של חימום. זה נקרא כוח כוחו. אביא לכם דוגמה לזה.
יש בספר מקראי קודש שדן בשאלה אם אדם יש לו כיור, שהמים מהכיור לא הולכים לביוב, אלא הולכים לגינה בחוץ. והכהנים רוצים לטול ידיים בשבת. אבל הם נוטלים ידיים, המים הולכים לחוץ, והם פוגשים עשבים, והם משקים אותם. איסור השקיה הוא איסור דאורייתא. האם מותר לטול ידיים? הם יודעים את זה? על הכיור יודעים. האם מותר לטול ידיים בכיור הזה? כן, כל השבוע, מה הבעיה? אם יש לו סיפור כן. או, יפה אמר, איפה ידעת את זה? סתם אתה אומר מסברה? לא, שמעת אותך. שמעת אותך. אז רב צבי, זה אחד מרבותיו של הרב עליו השלום, רב צבי פסח פרנק, אומר שאם זה קיור עם סיפון, אפשר להתיר. למה, איך עובד סיפון? סיפון, יש לו תחולה של מים בעיכול, יש עיכול. בעיכול יש כל הזמן מצטברות של מים, המטרה היא שלא יהיה ריח, כולם יודעים. בתוך העיכול של הסיפון, יש כמות של מים, נגיד, כמה יש שם בדרך כלל? חצי ליטר, משהו כזה, שתי כוסות, אני מעריך. כן, שתי כוסות מים. כשאני שופך מים, המים שאני שופך דוחפים את המים של הסיפון החוצה. ושוב, נכנסים מים לסיפון. ועוד פעם אני דוחף, יש כל הזמן מין פעולה כזאת. מים דוחפים מים ומתחלפים. מים דוחפים מים ומתחלפים. זה נקרא בשביל חכמים, כך הוא קרא מהרב צבי, זה מוגדר כוח כוחו. כוח כוחו קל. אז הוא אומר, הלכה למעשה. הלכה למעשה, מותר לכהנים לטול ידיים, עם הסיפון, אפילו שהם משקיעים את הזרעים שבחוץ. הוא אומר, למה? הזרעים שבחוץ, זה, לא, זה פסיק ראשון אלא אני חלם. הוא לא צריך, צריך את זה. סתם עשבים בעד. נכון שזה מלאכה דאורייתא. ואם זה העץ? נכון שזה מלאכה דאורייתא. אבל על ידי כוח כוחו, זה יורד מדאורייתא לדרבנן. ואז אפשר להתחיל. אם זה ניחלה אסור. אנחנו מדברים על זה שזה לא ניחלה. שזה לא אכפת. שזה לא עשבים שלו. עשבים שוטים. מה יש לנו? היה לי מקרה כזה, הייתי בשיעור ביבנה, באברכים, שהם גרים בקרבן. ולא סידרו להם ביוב. זה המעשה שהיה, אברכים ביבנה. יש להם קרבן ולא סידרו להם ביוב עדיין. יש להם נטילת ידיים, נטילת ידיים, בלי סידור לביוב, המים הולכים החוץ. שאלו אותי, אנחנו רואים שיש שם עשבים, במיוחד איפה שהמים יוצאים, תמיד גדלים עשבים. ועכשיו בימי הקיץ המים מתייבשים, בחורף זה לא בעיה, למה? המים רטובים. אם יש רטיבות, אין איסור זורע. איסור זורע יש רק כאשר הקרקע יבשה. אבל אם הקרקע לחה, אין בה איסור זורע. כך כותב רבנו אליהו, רבנו אליעזר ממיץ, בספר הילדים, וכך על ידי הבת יוסף הלכה למעשה. אבל בקיץ זה מצוי, גם בקיץ המים מתייבשים. ומים מתייבשים, אתה נותן מים על קרקע יבשה, עובר מאיסור זורע, דאורייתא. אז האם מותר לכהנים לטול ידיים? אם תעשו סיפון, אפשר. אותו דבר אצלנו. לכן הלכה למעשה, אפשר להתיר, להתרחץ במים חמים על ידי דוד שמש, בתנאי שהדוד שמש עובד עם שעון שבת, ובאותו רגע הוא לא דולג. כל זה לגבי יום טוב הקרוב שיבוא אלינו לטובה ביום שישי, לכבוד שבת קודש. מי שיש לו דוד שמש, וכפי שהבנתי, מזג אוויר יהיה בדיוק להפך מהיום, יהיה חמסין, אז כאשר אין בעיה בכלל, להתרחץ בדוד שמש, אפילו בשבת מותר, פנה ביד על הרגלה. גופו אסור, אבל ביום טוב מותר לרחוץ גופו במים חמים שהוחמו על ידי דוד שמש בלי שום בעיה. יהיה מותר להדליק את הבוילר לפני יום חמישי, ועד יום שישי, לפני שבת, שהוא מכובה, לכבות אותו? לכבות בידיים? הוא מכובה. שהוא כבוי, להוריד את המתק. זאת אומרת, עם שעון שבת? כן. כן, מותר, מותר לעשות את זה, כן. לא צריך. הרב עליו השלום כתב בספרו שצריך תנאי, אבל זה רב חד מילתא, אני אסביר למה לא צריך תנאי. הכפתור הוא מוקצה. שעונים החדשים אי אפשר. הכפתור עצמו ממשיך להיות דולק. יש לך נורה שהיא... כרגע אם יש היום בוילר עם שעון שבת מיוחד בנוי, שאי אפשר לבטל אותו. אבל נגיד, אני מדבר בישן. בישן, אתם שומעים? הכפתור הזה, המתג, מה הגדר של המתג? הוא מוקצה. אבל איזה מוקצה? כלי שמלאכתו לאיסור. למה? כי הוא מיועד להדלקה וכיבוד. אבל זה כלי. כלי שמלאכתו לאיסור, מותר לטלטלו לצור גופו, מקומו. עכשיו, ברגע שאני יודע שהוא ידלק אחר כך,
אז עכשיו, זה גם נקרא מחמת, זה כמו שאתה רוצה לטלטל מחמת מקומו. מה זה מחמת מקומו? יש מעברר שמקרין עליי אוויר קר, ואני סובל מזה. כתוב שמותר לטלטל את המעברר. למה? כי זה נקרא מחמת מקומו, הוא מפריע לי. הוא מפריע לי, מותר להוציא אותו. רואים אנחנו שהגדר של מקומו זה כל דבר שמפריע הוא גם נקרא מקומו. גם פה. הבוילר עכשיו, לכבוד שבת קודש, הוא מפריע לי שהוא דלוק. מבינים? אז אני לוחץ על המתק ברגע שהוא כבוי, ואני דואג שלא ידלק בערב. למשל, האדם הדליק פרוז'קטור לליל שבועות, שהוא רוצה לצאת בבוקר לתפילת שחרית, בנצח חמה. אבל, כן, כשהוא חוזר, השעון שבת כבוי. בשעה 10, עוד הפעם ידלק. אז מותר לו לחבות עכשיו ברגע הזה שהוא כבוי, כדי שזה לא ידלק אחר כך, אחרי צהריים. בצורה כזאת אפשר להתיר, כי זה נקרא כליש מלאכתו לאיסור. וזו הסיבה שמותר להזיז את הזיזים של השעון שבת. הזיזים של השעון שבת, לכאורה הם מוקצה. מותר להזיז אותם בתור להמשיך את המצב הקיים, כולם יודעים, כן? מה שהרב כתב ביביע עומר חלק, ג' תשובה י"ח. מה זאת אומרת להמשיך מצב קיים? השעון שבת ברגע זה דלוק, ועוד חצי שעה הוא עומד לכבות. אני לא רוצה שהוא יכבה, אני רוצה שהוא ימשיך עוד שעתיים. ומותר לי להוריד את הזיזים שימשיך עוד שעתיים. גם להפך. שעון שבת ברגע זה כבוי, הוא עומד לדלוק בעוד חצי שעה, אני רוצה להמשיך את המצב שהוא כבוי לעוד שעתיים, מותר לי להמשיך ולגרום שהוא ימשיך להיות כבוי. כי לא עשיתי שום פעולה. הכל נעשה בעצם שומר על המצב הקיים. אבל השאלה תשאלו, איך מותר לגוע בזיזים? הרי הזיזים האלה הם מוקצה. מה עושים הזיזים? מה עושים הזיזים? כיבוי והדלקה. כל אחד עושה כיבוי והדלקה. זה מוקצה גמור. התשובה היא, זה כלי שמלאכתו לאיסור. כלי שמלאכתו לאיסור, מותר לטלטלו לצורך גופו. זה גם צורך גופו. אני עכשיו צריך שזה ימשיך להיות כבוי, זה גופו. אז אני לוחץ על הזיזים שימשיך להיות כבוי. או להפך, אני רוצה להמשיך להדליק. לחדש הדלקה, לחדש כיבוי, זה אסור. זה נקרא גרם כיבוי וגרם הדלקה. זה אסור. לחדש. מה זה לחדש? אם ברגע זה, זה כבוי. ועתיד לדלוק עוד שעתיים. ואני רוצה להקדים את ההדלקה שלו. לא? שיהיה מיד, תוך חצי שעה, זה אסור לעשות. כשאתה מקדים את ההדלקה, כשאתה מקדים את ההדלקה, זה אסור. אגב, זה דבר על שבת או מה? זה על שבת או שבת? זה על שבת. אנחנו לא רואים את זה, אבל אתם רואים. כן, כן. זה הרבה חיים חמים. קצר, מותר. זה עם הרבה... לגבי נפלאת, בשבת. ביום טוב, בשבת. אדם מרגיש מאוד קשה. הרב כתב רק במקום צער גדול. מה זה צער גדול? מי שיש לו גירודים, מחלת אור, סוג הזה. קשה להתיר, בגלל... היום יש מזגנים, כל מקום, זה לא מה שהיה פעם. קשה להתיר להתרחץ. טוב, חזקו וימצאו. בעזרת השם שנזכה כולנו לאכול מהצבחים והפסחים. בעזרת השם ברכות לכל הציבור היקר והחשוב. תעלו בתורה ויראת שמיים, תמשיכו לעשות קידוש השם. חזקו וימצאו.